רוצה לראות הצגה? כך תראה הצגה. דגיגים בני פחות משבועיים, מנקרים מהרצפה קציצה, פירורי קציצה. תסתכל. תסתכל. תראה איך מנקרים, תראה, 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 תראה את הדגיגים על הרצפה, תראה. תראה, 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 תראה. תסתכל. פשוט מפחדים, רואים אותי מתקרב, אז הם עולים למעלה. כשאני מתרחק, אז כולם יורדים למטה לרצפה. אני רואה בקו הרצפה ככה, אני רואה כולם על הרצפה, זה משהו מדהים. תסתכל לכם יורדים למטה, תראה, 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 תראה. אני אגדיל את הזום, תראה, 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 תראה. תראה איזה הצגה, תראה. מה אתה אומר על זה? יא אלוהים, תראה מה זה! תראה איך הם רצים על הרצפה, כמו טיל. עכשיו אני אקרב את המצלמה, הופ! כולם ילכו למעלה, תראה, תראה איזה קטע. הנה, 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 הם אוכלים קציצה. אני לא מאמין. תראה מה זה, תראה מה זה. כבר לא מעניין את המצלמה, הם כבר לא מפחדים, תראה, תראה. נדלקו על הטעם של הקציצה. תראה איך הם מנקרים מהרצפה. איי, זה משגע אותי, זה משגע אותי. אתה יודע איזה קטנים הם? זה לא אמיתי. תראה איזה קטנים, עוד צורה אין להם אפילו. הנה הבטן אדומה. איי איי, אני מת. אני פשוט לא מאמין. יא אללה.